2012. וואי, זה באמת כיף, לא יתואר. אבל יש אנשים שעדיין מתעקשים לבנות בבוץ. אין פה לבנות באדמה, אין כמו להתלכלך קצת. פה אנחנו מתחילים לבנות את הכיתת לימוד כדי שאנשים יוכלו לצאת מהבית, לשבת, לשתות קפה בניחותא, מתחת העצים ששתלנו. בניגוד למקובל בענף בשנים האחרונות, הבנאים כאן הם לא ערבים, רומנים או סינים. אני על זה, אדם על זה. זה חלוקת המשימות בינינו. רובם מתנדבים, בעיקר סטודנטים באוניברסיטה. הזר היחיד שמצאנו הגיע דווקא מברזיל. I came here, I didn't know exactly what I'm going to do. I was like expectation, I came here, I saw all these people working together to get the neighborhood better and be in a friendly, eco-friendly way. גם שאריות האבטיח שהגישו לפועלים החרוצים כדי להפיק את החום הכבד הופכות בסוף לקומפוסט. יש לי פה הרבה מאוד פועלים שעובדים בשבילי. בעצם מה שהם יודעים לעשות, הם יודעים לקחת את הזבל שלי ולהפוך אותו לזהב. ההחלטה לבנות את כיתת הלימוד הזו מבוץ היא חלק מתפיסת עולם, שמקיפה כאן כל פינה במרכז לקיימות בבאר שבע. חלק מהמטרה של המרכז לקיימות שכונתית זה לחנך לקיימות, בעצם ללמד אנשים כלים שהם יוכלו להשתמש אתם בבית שלהם, בשכונה שלהם. אנחנו משתמשים באדמה מקומית, קצת חול, צמיגים שאספנו מהזבל, שאנחנו ממלאים אותם בזבל. למי שרוצה לבנות בעצמו בבית, ריכזנו עבורכם את החומרים הדרושים. התרכובת של האדמה עובדת ככה, אנחנו שמים את האדמה המקומית, עליה אנחנו מוסיפים חול, על זה אנחנו נוסיף קש, נוסיף מים, נערבב את הכל ביחד. ברגע שזה הופך ליסד חידה, אנחנו מתחילים לטייח עם זה בעצם את הקירוז ואת הספסלים. ואם החלטתם להישאר בכל זאת קונבנציונליים, תמיד תוכלו לבקר או להגיע לכאן.